האמת, אני חייבת להגיד לך, כמעט כל סצנה היה לי פה כיף. כל כך התאהבתי בסופיה הזאת, באישה הזאת, בטמפרמנט שלה, במישהי, שפשוט נהניתי לחיות אותה. וואי, זה ממש נכון. בשביל המלתחה של סופי. אין מלתחה כזאת. מלאת ביטחון, פגז. פגז. אמא. המלתחה של סופי התחילה באקסטרים מאוד. בואו, אני לא נושכת. היא אוהבת שרואים, היא אוהבת להראות. עקיבים זה מסט. התסרוקת שאת רואה עכשיו זה לא תסרוקת מייצגת בכלל. לסופי יש פן קרשים, מי שמתוחזק יום כן יום לא. מגיע פיניסט עד הבית. אוהבת טיפור, אוהבת תפשיטים. וואו. ציפורניים, כל שלושה שבועות פקל ג'ל. קונה, לא מעט. דוד יודע. יש לו חלק קטן קטן בארון, עושה את חלק ענק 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 בארון. היא עוברת איזה שינוי. די! על זה דיברתי, היי קלאס, היי קלאס! סופי אולי נראית חיננית, אבל היא יכולה להיות קטלנית. יס. המדובב, חמישי בעשר, ביס אקשן וביס מיודי.